העניין הבא? צריכים לרוץ, עונת המרתונים. אפשר לומר שהיא נפתחה? אפשר לומר? אפשר בהחלט. היה מרתון ירושלים. נכון. מתי למרתון הבא? מה יהיה? יש מספר מרתון, היה גם כבר את הישראמן, ואנשים מתחיל להיות חם, לא? נכון. בסדר, לפני שאתם מתחילים לרוץ, יש לא מעט דברים שכדאי לשים לב אליהם, גם מבחינת הכושר, גם מבחינת המסוגלות, מבחינת המוכנות, אנחנו רוצים לדבר עם עופר צחר, פיזיותרפיסט מוסמך מומחה לפציעות ספורט ויועץ לחברת אסיקס. שלום. אהלן. אוקיי, איך מייעצים לחברה כל כך גדולה? מה תפקידך כיועץ? נגיד, תעשו ככה בנעל? גם להדריך גם את הצוותים של אסיס, גם לתת הרצאות לקהל הרחב על נושאים שקשורים לריצה, ליציבה. אתה רץ, אתה זה חלק מדרישות המקצוע. בעל כושר ומידות. מה נגיד הספורט שלך? אני בעיקר מתאמן בחדר כושר ורץ. בעברי כדורסליים. אוקיי, אז נלך הפוך, מה הטעויות שאנשים עושים? אז קודם כל יש כמה דברים שכשאנחנו מדברים על ריצה חשוב לזכור, כי אם בן אדם רץ להנאתו כמה קילומטרים ספורים פעם בחצי שנה, אז הוא יכול להסתפק בזה. ברגע שאנחנו נכנסים לעובי הקורה ומתחילים לרוץ אפילו לא מרתון, 10 קילומטרים מספר פעמים בשבוע, חצי מרתון ומרתון, אנחנו צריכים לתגבר את הגוף, ואחד הדברים הכי חשובים זה אימוני כוח. פעם שיחקו גם כדורגל בנעלי עור. פעם גם יחפים. זהו. פעם היה אדם הצפון. פעם רצנו, אתה יודע, אני עשיתי כושר קרבי בצבא, לא היה, זה היה לפני 20 שנה. זה ממש, והיה כל מיני צרות. נכון. אתה מציג את הברייט סייד. לכן בפרסומות אתה אומר לי, זה, בדיוק. המטרה של נעל ריצה זה לא לגרום לבן אדם לרוץ ובלעדיה הוא לא יכול לרוץ. זה פשוט לגרום לחוויית הריצה להיות יותר נעימה והרבה יותר בטוחה, ובכך למנוע פציעות. אוקיי, אז מה יש לנו כאן על השולחן? אז בגדול יש לנו פה שני דגמים מובילים של חברת אסיקס. האחד זה הדגם הניטרלי, נימבוס, זה נימבוס 26, שבעצם משרת כל בן אדם שקשת כף הרגל שלו נורמלית וניטרלית, שזה רוב האוכלוסייה. החלק התחתון של הסוליה מכיל גם את הפיורג'ל של אסיקס וגם רכיבים שגורמים גם לפגישת כף הרגל את הרצפה להיות יותר נעימה ובטוחה, אבל גם לכל העיטוף של סוליית כף הרגל לתמוך בקשת כף הרגל. אוקיי, מה זה אומר ניטרלית? שהיא לא נגיד שטוחה או חמורה? בניגוד לנעל מתקנת, בדיוק. אנטי פלטפוס. אז אם יש לנו באמת כף רגל מאוד מאוד שטוחה, מה שקראת לה פלטפוס או פלט פיט, ולחילופין, אם יש לנו כף רגל מאוד מאוד גבוהה, עם קשת גבוהה, פסקבוס, מה שנקרא, אנחנו נצטרך איזושהי נעל, רוב האנשים יצטרכו איזושהי נעל שהיא תהיה יותר תומכת לקשת כף הרגל. שתבוא אל קשת כף הרגל, אנשים צריכים לדעת מראש מה יש להם לפני, נכון? נכון, רוב האנשים... לא, פלטפוס, אנשים, רובם יודעים, תשאל את זה אם זה כמו מזרח. רובם יודעים, אבל אולי לחלק יש כל מיני עניינים שהם לא מודעים להם. קודם כל, מעבר לפציעות, והרבה אנשים לא מודעים, אנשים עם עקמות בכלל לא יודעים שיש להם, עד שמישהו בכלל חושף להם. אני זוכר תמיד שהייתה לי איזושהי חיילת שהגיעה לטיפול, ועד שהתגייסה בכלל לא יודע שיש לה עקמת, ומשפחה וחברים לא אמרו לה. זאת אומרת, זה לא כזה ברור, אבל את צודקת. ברגע שלמישהו יש פלטפוס מאוד קיצוני, או לחלופין קשת מאוד גבוה, הוא כנראה ידע את זה, וגם הוא ידע את זה כי אם הוא יחליט לרוץ, חוויית הריצה בנעל שטוחה, נעל מינימליסטית או נעל ניטרלית, תהיה לפחות נוחה. וברגע שהחלק הפנימי, המדיאלי של כף הרגל, אנחנו רואים את החלק האפור הזה פה, תומך יותר בקשת, זה ממש כאילו יש איזשהו סופורט, איזושהי תמיכה, קוראים לזה stability shoes, נעלי ייצוב. תעשה 180 רגע היפוך, כזה שנראה, לא, על השולחן, שנראה את האזור האפור שדיברת עליו. עכשיו תרים. הנה, אנחנו משחקים עם המצלמה. הפזיז. אז יש לנו את זה. יש הבדל בין נשים לגברים בעניין הזה? באופן כללי, גברים ישקלו בממוצע יותר מאישה, אז הנעל, כמות התמיכה בחלק מהדגמים תהיה קצת יותר גדולה, אבל בגדול לא. מה שחשוב שאנחנו נעשה זה שפשוט אנחנו בעמידה פשוטה, אפשר גם לצלם את קשת כף הרגל, אפשר לעמוד יחפים על הרצפה ולראות אם אנחנו מצליחים להכניס את האצבע בקשת כף הרגל, דברים נורא פשוטים ובנאליים, ואז בעצם לבדוק איזה נעל תתאים לנו ולהתאים את הנעל בהתאם. זה אגב דגם שנקרא קיאנו 30, זה הנעל המתקנת, בניגוד לניטרלית. מה לגבי איך שאנחנו רצים? אני לא יודעת אם נגיד צפית בפרנדס, אתה יודע איך פיבי רצה? ודאי, אז ככה גם אני רצה. אז האם השיטה שבה רצים גם משפיעה על כף הרגל ועל הנעל שצריך לבחור? אז רוב האנשים, הריצה הטבעית שלהם תהיה ריצת, זה נקרא היל סטרייק, כלומר הם נוחתים על העקב, מתגלגלים להמשך קשת כף הרגל ומתנתקים מבעונות הרגליים. יש אנשים מסוימים שבאופן טבעי הריצה שלהם היא ריצת פורפוט, כלומר הם נוחתים על בעונות הרגליים והם מתנתקים. זאת ריצה שכן יש לה איזושהי יעילות מכנית, אבל באופן טבעי היא לא טבעית לרוב האנשים, היא לא נורמלית לרוב האנשים, ולכן בסופו של דבר המטרה לא לשנות את סגנון הריצה, אלא להתאים את האביזרים מסביב
לריצה. אמרנו, גם לחזק את שריר הרגליים, אימוני כוח וכיוצא בזה, גם להתאים את נעלי הריצה בשביל שחוויית הריצה תהיה יותר נעימה. אחד הדברים שאסיקס מנסה לייצר מעבר להתאמה למבנה כף הרגל, כי לכל אחד מאיתנו יש כף רגל אינדיבידואלית משלו, אין נעל שמתאימה לכל כפות הרגליים בעולם, אין דבר כזה. אבל ברגע שנתנים את הנעל, באמת מה שהדגמים הללו, גם הקיאנו וגם הנימבוס, יוצרים איזשהו עיטוף, ואיזושהי חוויה שהרבה פעמים רצים מתארים, כאילו רצים על ענן, או רצים על איזשהו כתיפה, או משהו בסגנון הזה. כמה פעמים מומלץ להתאמן עם נעל חדשה לפני שפתאום הולכים איתה למרתון, נכון? באופן כללי, לא כדאי איך שאתה רץ מרתון להיות עם הנעל שקנית אתמול. קודם כל יש הבדל בין, מה שנקרא, רצים חובבניים, שהם יכולים עם נעל האימונים שלהם גם לרוץ את המרוץ, לבין רצים מקצוענים, שבמרוץ יהיה להם את נעל המרוץ, שנעל האימונים שלהם תהיה נעל אחרת, בדרך כלל עם הגבהה קצת יותר גבוהה לעקב מאשר בנעל המרוצים עצמם, וגם הנעל עוברת בלאי, ומן הסתם למרתוניסט, כמות הבלאי היא הרבה יותר גדולה מבן אדם שרץ פעמיים בשבוע 3 קילומטרים. אנחנו מדברים, וזה מאוד מאוד לא מדויק, בין 600 ל-800, 600 ל-1000 קילומטרים, זה אורח החיים של נעל ממוצעת. שוב, זה באמת לא מדויק, זה מאוד אינדיבידואלי, אבל כן אנחנו צריכים לשים לב, אחרי כ-1000 קילומטר או 800 קילומטר, לבלאי, שחיקה באזורים מסוימים של הנעל, אי נוחות שלו הייתה בהתחלה ועכשיו קיימת, ואז באמת הזמן להחליף את זוג הנעל. לא כל מי שמגיע לחנות, יש אותך שם ולייעץ ולבדוק. מה עושים? מספיק שזה נוח לי? אז היום בניגוד לעבר שהלכנו, בחרנו את הנעל בצבע ורוד, שחור, כחול, לקחנו אותה, וזה הכל, במקרה טוב מדדנו אותה וראינו שהרגל נכנסת. היום בכמעט כל החנויות, גם בחברות אחרות, בטח באסיקס, אתה מגיע, אתה מודד את הנעל, אתה רץ איתה, הרבה פעמים יש מסילת ריצה שאפשר לחוש את הריצה עליה, ואז אני חווה באמת את ההחלטה, או מחליט את ההחלטה בצורה הכי מושכלת והכי יעילה. אני שם לב שפה המזרון גום אוויר הזה שיש כאן לכל נעל לאחרונה, הוא נהיה מאוד בלט. יש נעליים עם כמו מין תווך של רשת, כלומר הסיפור כאן הולך לכיוון דריכה מאוד מאוד רכה. אנחנו, כמו בהרבה תחומים אחרים, לא מתחשבים היום רק בריצה כריצה ובהישגיות, אלא בחוויית הריצה. ובדיוק כמו שתיארת את זה, כל הרוח הזה והעיטוף, כאן בדגם הזה יש לנו ממש איזשהו מבנה 4-ממדי שאמור לתמוך גם בחלקים הקדמיים והאחוריים, ולגרום לכך שהרגל תהיה מצד אחד מאוד יציבה בתוך הנעל ולא תסחה ותנוע, ומצד שני שלא יהיו לנו איזשהם כאבים או לחצים או פיזור עומסים לא רצוי בנעל עצמה. יפה, היית אומר שזה מותג value for money, היית אומר שהוא יקר. היום נעלי ריצה יעלו יותר מנעל שאנחנו נזמין באלי אקספרס מדגם שלפני 5 שנים, זה תמיד לא יהיה הנעל הכי זולה שיש על המדף, אבל בסופו של דבר מי שרוצה לרוץ ורוצה לרוץ קילומטראז' משמעותי, בטח מרתוניסטים, אבל גם פחות, יצטרך להשקיע בנעל, אני גם לא יודעת אם חכם להזמין נעלי ספורט מאלי אקספרס. לא, ממש לא חכם. להתאמן עם נעל שהיא לא מספיק טובה. בכוונה ציינתי את זה. כן, נכון, זה עושה נזק. עזוב, לא עוזר לך, זה עושה נזק, זה לא נוח, ובעיקר, בסופו של דבר, כמו שאמרנו מקודם, לכל אחד מאיתנו יש את הזוג רגליים שלו וזוג כפות רגליים, אנחנו חייבים להתאים את הנעליים, ולכן ממליץ לכל אחד, בלי קשר לחברה שהוא יבחר בסופו של דבר, לכו לחנות הנעליים, תמדדו את זה לרגליים שלכם, ככה תגיעו להחלטה הכי נכונה לכם. יפה, עופר, תודה רבה על הדברים האלה, ואנחנו ממשיכים עם הפסקה קצרצרה.